ברוך הוא הבדיל את יום השבת מכל ימי השבוע, בין מהימים שלפניו ובין מהימים שלאחריו, ורומם אותו מעל כל הימים. נכון? יום השבת זה לא יום רגיל, זה יום מרומם, זה יום מקודש. אז אומר רבנו הרמב"ם, זוכרהו זכירת שבח וקידוש, וזה שהקדוש ברוך הוא קידש אותו. במה אנחנו מקדשים אותו? הרמב"ם מעריך גם כן, מסביר את זה גם כן בספר המצוות שלו, במצווה קנ"ה, שהכוונה שאנחנו מקדשים אותו על ידי ברכה. וזה שאנחנו מברכים ברכת הקידוש, על ידי זה אנחנו מקדשים את השבת. בסדר? וצריך לזוכרהו, אומר הרמב"ם, בכניסתו וביציאתו. בכניסתו בקידוש היום וביציאתו בהבדלה. דהיינו שאנחנו עושים סוג של כמו מסגרת ליום השבת, להבדיל אותו משאר הימים. בכניסה של השבת אנחנו עושים קידוש, וביציאה של השבת מה אנחנו עושים? עושים הבדלה. על ידי זה שאנחנו עושים קידוש בכניסת השבת ועושים הבדלה בצאת השבת, אנחנו מייחדים את יום השבת כיום בפני עצמו, כיום מקודש, כיום מרומם, כיום יותר גבוה. עד לפה מובן? אז זה מצוות עשה מן התורה. רק מה הנקודה? הנקודה היא שצריך לדעת דבר כזה. האם המצוות עשה מן התורה היא שהאדם יקדש דווקא על היין, או שהאדם יכול לקדש אפילו בדברים לבד? דהיינו, אדם יגיד שבח של הקידוש, יגיד ויחולו לו שמיים וארץ וכל צבאם, יגיד פסוקים של קדושת השבת, ובזה הוא יצא ידי חובת קידוש, או שהוא חייב לעשות על הכוס, דהיינו לברך ברכת הקידוש על הכוס. מה אתם אומרים? כן. כן, כן, כן. דרבנן או דאורייתא? שם הקדוש דאורייתא דווקא. הוא כותב שיש קידוש דאורייתא ועל היין מדרבנן. בסדר, יפה מאוד. אז אני שואל אתכם, מה אתם אומרים? האם הקידוש שאנחנו מקדשים בלילה, מגיעים לבית, עושים קידוש יום השישי ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם, האם זה דאורייתא או דרבנן? אתם מבינים את השאלה? עכשיו אנחנו למדנו שיש מצוות עשה מן התורה לקדש את השבת בדברים. שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, חז"ל לימדו אותנו איך אני מקדש את השבת, בכניסתו ביציאתו על ידי קידוש והבדלה. השאלה באיזה אופן? האם מספיק עצם אמירת עניינים שקשורים לקדושת השבת ולשבח השבת, או שאני צריך בדווקא לעשות קידוש על הכוס? בסדר? יפה מאוד. אז קודם כל הרמב"ם כותב בהלכה ו', כותב רבנו הרמב"ם, מדברי סופרים, דהיינו מתקנת חכמים, לקדש על היין ולהבדיל על היין. דווקא לעשות את זה על היין. דרבנן. איך? יפה מאוד, זה דרבנן. ככה באמת דעת הרמב"ם, וככה גם החינוך כותב, והחינוך גם מסביר טעם לדבר הזה. כן, אבל אתה יודע, הולכים מלמעלה למטה, לא מבין איש חי לרמב"ם. כן, הרמב"ם היה הרבה לפני. אז גם החינוך כותב, בספר החינוך, במצווה ל"א, כותב רבנו החינוך כך: מצוות קידוש השבת בדברים, לדבר דברים ביום שבת בכניסתו וכן ביציאתו, שיהיה בהן זכר גדולת היום ומעלתו, והבדלתו לשבח משאר הימים שלפניו ולאחריו, כמו שאמרנו מקודם, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר זוכרהו זכר קדושה וגדולה. ובפירוש אמרו חכמים בגמרא בפסחים בדף ק"י, שדברים אלו מצווים אנו לאומרן על היין, שכן בה הפירוש זוכרהו על היין. בסדר? ממשיך החינוך, אני קופץ וכותב, משורשי המצווה, למה התורה הקדושה ציפתה אותנו את הציווי הזה לקדש קידוש בכניסת השבת? אומר החינוך, משורשי מצווה זו, כדי שנתעורר מתוך מעשה זה לזכור את גדולת היום, ונקבע בליבנו אמונת חידוש העולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. אז אומר החינוך דבר מאוד מאוד יפה, כן, מצד ההבנה של המצווה. ודאי שכל מצווה אחרי הכל אנחנו מסתכלים עליה כחוק, כי ככה הקדוש ברוך הוא חקק שככה צריך לעשות, אבל טוב לתת טעם לכל מצווה כדי לסבר את האוזן. אז אומר החינוך, יש לנו מצוות עשה מן התורה לקדש את השבת בכניסתו. למה? אומר החינוך עליו השלום, כי על ידי שאני מקדש, מה מתעורר לי בלב? אני בא והילדים שואלים, הבית שואל, אבל למה עושים קידוש? מה מתעורר לי בנפש? ההבנה וההתבוננות שהיום הזה הוא יום גדול, זה יום שקובע בליבנו את החידוש הקדוש ברוך הוא חידש את העולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. דהיינו בזה שאני מקדש את השבת, אני מעיד על האמונה שאני מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא ברא את העולם. לכן רבותינו אמרו שאדם שמקדש את השבת, יש לזה דין של עדות. אנחנו נראה את זה גם כן בהמשך בפוסקים, שלשבת קודש יש דין של עדות. עד כדי כך שמספרים על הצדיק הקדוש, האור החיים הקדוש, מספרים שבכל ערב שבת הוא היה לומד הלכות העדות. למה הוא לומד הלכות עדות? הוא אומר, אני הולך בערב להעיד בקידוש שאני הולך להעיד על השבת, אז כדי שאני אהיה כשר לעדות, אני רוצה לראות מה פסול בעדות כדי לעשות על זה תשובה. ככה מספרים על האור החיים הקדוש.
זה עדות שאנחנו מעידים. אז אומר החינוך עליו השלום, כשאנחנו עושים את הקידוש, אנחנו מעוררים אצלנו בלב מה? הסתכלות והתבוננות בקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, ושהוא ברא את העולם בששת ימי בראשית, ולאחר מכן בשבת וינפש. וזה אנחנו מעידים על חידוש העולם, שאנחנו מאמינים בחידוש שהקדוש ברוך הוא חידש בעולם. ממשיך החינוך וכותב, ועל כן התחייבנו לעשות את המעשה עם היין. למה דווקא צריך לעשות את זה עם יין? למה לא לעשות קידוש סתם ככה באופן כללי? למה חכמים באו ובהירו לנו שצריך לעשות את זה על היין? היה מספיק מה לעשות? לעמוד בערב שבת, בכניסת השבת, לבוא ולהגיד, היום זה יום משובח, יום גדול, יותר משאר הימים, הקדוש ברוך הוא הבדיל אותו, בו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכו' וכו'. למה צריך לעשות דווקא קידוש על היין? אתם מבינים את השאלה? אבל העדות עליו זה לא אחרי תפילת עמידה שאנחנו רואים... בויחולו. גם שם, אין הכי נמי. כן, אבל בעיקר אנחנו לאחר מכן עושים את זה שוב בבית. עם בני המשפחה אנחנו עושים את זה בקידוש. אבל השאלה היא למה תקנו לנו דווקא על היין? איך יש קשר בין היין לבין מה שדיברנו עכשיו? תשמעו דבר מתוק מהחינוך. אומר החינוך עליו השלום, ועל כן התחייבנו לעשות המעשה עם היין. למה? לפי שטבע האדם, אומר החינוך, מתעורר הרבה בו, שהוא סועד ומשמח. אדם ששותה יין, מה קורה לליבו? זה מסעיד את ליבו וגם נותן לו שמחה. אז כשאדם שותה יין, מתעורר ליבו יותר. אז אומר החינוך, וכבר אמרתי לך, כי לפי התעוררות האדם ומעשהו, יתפעל אל הדברים לעולם. זאת אומרת, ככל שאני אעשה דבר יותר בהתפעלות, יותר בהתעוררות, הדבר הזה יחקק אצלי. אז כדי לגרום למציאות שהקידוש יחקק בלב, תקנו לנו לעשות את זה על מה? על יין. אתם מבינים את הרעיון? זאת אומרת, אם הייתי עושה את זה בדיבור לבד, הייתי עושה את זה בצורה שטחית. ברגע שאני עושה את זה על גבי יין, אז ממילא זה מעורר אצלי, אומר החינוך מה? מעורר אצלי התלהבות, מעורר אצלי התפעלות. ואז ממילא על ידי התעוררות הזאת זה נחקק אצלי בלב, ההבנה וההסתכלות על החידוש של העולם. עד לפה מובן? בסדר? הוא מוסיף פה דבר מעניין ויפה, שאנחנו נלמד את זה גם כן בהמשך. האם אפשר לקדש על הפת? זה עכשיו אנחנו לא נדון בזה בעריכות, אבל האם אפשר לקדש על הפת או לא? אפשר. אפשר לקדש על הפת. אדם שאין לו יין נגיד. אדם שאין לו יין. לא, על הבירה זה לא, זה בעיה אחרת. לקדש על יין על חמר מדינה, אנחנו נלמד את זה, זה יותר בעייתי. לעשות הבדלה זה יותר קל. ניגע בדבר דבר, מה שנקרא הלכה אחרי הלכה. אבל קודם כל אני אומר, האם אפשר לקדש על הפת? נגיד אין לי יין, יכול לקדש על הפת? נכון, אבל יש הלכה יותר מזה, יש דיון בהלכה. וזה מחלוקת גם כן בין הפוסקים, ניגע גם בזה ומה הדין למעשה בפועל, אבל לפי דעת רוב מרבותינו הראשונים, שברגע שהאדם חביב עליו הפת, יש אדם שהחביבות שלו לאכול פת יותר מאשר לשתות יין. הוא אוהב מאוד מאוד את הלחם, אז מביא את זה גם החינוך שמה הדין באופן כזה, אדם יקדש על הפת. לכאורה למה? מה ההיגיון? יפה מאוד, כי זה מעורר את ליבו יותר, אומר החינוך. אתם יודעים את הרעיון? הוא אומר, אבל למה בהבדלה זה לא אותו דבר? בהבדלה למשל, אי אפשר לעשות הבדלה על הפת. אז הוא אומר למה? כי בכניסת השבת, אומר החינוך, אדם יש לו תאווה גם לאכול וגם לשתות. בצאת השבת, אחרי שהוא כבר אכל הכל, הוא יותר תאב לשתייה מאשר לאוכל. לכן לא שייך שהוא יתעורר על ידי אכילה. דבר מעניין. הוא אומר, ולכן גם כן צריך שיהיה דווקא רביעית. כי פחות מרביעית זה לא מסעד את הלב ולא משמח את הלב של האדם. ולכן צריך גם שיהיה גם כן סעודה בסמיכות. למה? כי אז באמת הלב מתעורר. שאדם שותה יין בלי סעודה זה לא. אתם מבינים? כל זה כביכול החינוך רוצה להסביר שכל השורש של מצוות הקידוש... איך? איך? כן, כן. שותים רביעית. מלוא לוגמיו, נכון, אבל לכתחילה שותים רביעית. אבל למה צריך שיהיה שיעור של כוס שמחזיק רביעית ולשתות מלוא לוגמיו? כי ככה זה משמח את ליבו של האדם. עכשיו, מה הרעיון יוצא מדברי החינוך? דבר שצריך לדעת אותו. אם להגיד אותו בבית, זה טוב. אז אני אומר בקצרה מה למדנו. הרמב"ם כותב בפרק כ"ט הלכה א' שיש מצוות עשה מן התורה לקדש את השבת בדברים. רק באו חכמים בהלכה ו' והוסיפו, כמו שהוא כותב, לקדש אותו על גבי היין. אמרנו מה הסיבה ומה הטעם שתקנו לנו בכלל את הקידוש ולמה גם כן על היין. אז החינוך כותב במצווה למד טעם יפה. הוא אומר שלמה תקנו לנו את זה בצורה כזאת. הוא אומר החינוך כי האדם בליל שבת צריך מה לעשות? לזכור את זה שהיום הזה זה יום מובדל, יום מיוחד מכל הימים. ולכן גם כן כמו שאמרנו מקודם עשו לנו סוג של מסגרת בהלכה לכניסת השבת ובצאת השבת לקדש אותו, בהבדלה ובקידוש ובהבדלה. אז אומר החינוך שהאדם עושה את הקידוש, הוא אמור להתעורר ולהתפעל ולזכור שהיום הזה יום מיוחד, שבו אנחנו מעידים על זה שהקדוש הוא חידש את העולם. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת וינפש. וכיוון שמה שמעורר את ליבו של האדם, אומר החינוך, זה השתיית יין, לכן תקנו לנו חז"ל לעשות את זה על גבי היין. עד לפה מובן?
יפה, זה מה שנקרא דאורייתא ודרבנן. רק מה? צריך לדעת שיש באמת דעות בראשונים. חלק מרבותינו הראשונים סוברים שברגע שהאדם מקדש בלי קידוש על היין, הוא לא יוצא ידי חובה מדאורייתא. כי בגלל שחכמים באו ותקנו לנו קידוש על הכוס, ממילא הקידוש שהאדם מקדש לבד בפה כביכול, בזו עדיין לא יוצא ידי חובה. הוא חייב דווקא לקדש על גבי היין. דווקא לקדש על גבי הכוס, שזה עיקר התקנה. ככה הם מבינים וככה הם לומדים, שצריך לקדש. עכשיו, מה נפקא מינה? נפקא מינה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, שזה דיון שדנו בו הפוסקים, דנו בזה רבותינו הראשונים, האחרונים, וגם כן יש בזה כמה נפקא מינות להלכה ולמעשה. האם אדם יוצא ידי חובה בקידוש בתפילה? לא. הרי בהבדלה למשל, כולנו יודעים שיש הבדלה בתפילה, ויש הבדלה על הכוס, נכון? שאני עושה בתפילה, מה אני עושה בברכת התחון אל אדם דעת? התחון נתנו וכולי, שם אני מה עושה? אני עושה הבדלה בתפילה. לאחר מכן אני עושה גם כן הבדלה על הכוס, נכון? המבדיל בין קודש לחול. האם בתפילה גם יש את המושג הזה לצאת ידי חובת קידוש בתפילה, או שלא? שם התקנה של הקידוש זה דווקא על ידי מה? על ידי הכוס. מה אתם אומרים? לא לצאת בתפילה, לצאת בבית. אתה צריך לשלב את זה עם האוכל. הוא אומר טענה כזאת, שומעים מה הוא אומר? הרי ידוע, אנחנו נלמד להלכה בסימן רש"ג שקידוש צריך להיות במקום סעודה. וקראת לשבת עונג, דורשים חז"ל, הקריאה, מה זה הקריאה? הקידוש. עונג זה הסעודה. שאין קריאה אלא במקום סעודה. אני לא יכול לעשות את הקידוש בלי שיהיה לי גם כן סעודה בסמוך. אז מה הוא טוען? הוא טוען טענה כזאת, הוא אומר בפועל שאני מתפלל, אני עכשיו אוכל? אוכל או לא אוכל? לא אוכל, אז לכאורה אני לא יכול לצאת ידי חובה. השאלה אבל עוד הפעם, השאלה היא מהתורה אני יוצא. האם הדין הזה שחכמים תקנו לנו שצריך שיהיה קידוש במקום סעודה, האם זה חלק מהמצווה מהתורה או שזה תקנת חכמים? אתם מבינים את השאלה? אם אני יוצא לנקודת הנחה של תקנת חכמים ומדאורייתא אני יוצא ידי חובה בקידוש, אפילו בלי לסעוד, אז ממילא בתפילה אני כן יכול לצאת ידי חובה. מה אתם אומרים? אז באמת זה מחלוקת בין הראשונים ובין האחרונים. יש ראשונים שכותבים במפורש שמה שאנחנו מקדשים לאחר מכן על הכוס זה כמו תקנה כמו של ההבדלה להוציא את בני הבית. ויש גם כן מגן אברהם שהוא אחד מרבותינו האחרונים המובהקים שהוא גם כן פוסק את זה להלכה ולמעשה שכיוון שמבואר בדברי הרמב"ם שהקידוש הוא קידוש בדברים ומה שאנחנו מקדשים על הכוס זה מדברי סופרים, דהיינו מדרבנן, לכן הוא רוצה לבוא ולהגיד שהאדם שמתפלל תפילת שבת, תפילה של ערב שבת, הוא יוצא ידי חובה בקידוש ומדאורייתא, והחיוב שלו שהוא הולך עושה קידוש בבית הוא רק מדרבנן, זה לא מדאורייתא. עכשיו מה נפקא מינה בדבר הזה? יש כמה נפקא מינות. נפקא מינה אחת, מה היה הדין לגבי האדם שמסתפק אם הוא קידש או לא? לא יודע מה, קרה לו מציאות של הוא היה בבית, הוא שכח, קידשתי, לא קידשתי, היה לו הרגיש כל כך טוב, זה מקרה פחות מצוי, כן? אבל סתם ברעיון. האם הוא יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה? האם עכשיו אני מגדיר את הקידוש, הוא התפלל את ערבית, והקידוש שנעשה בבית, כן? נגיד עכשיו הוא מסתפק אם הוא יצא ידי חובה או לא. איך? אם הוא התקבל בבית יצא ידי חובה דאורייתא, והוא היה בספק, הוא צריך לחזור. לא, עוד פעם, השאלה היא כזאת, אם אני אומר שיצאתי ידי חובה מדאורייתא בתפילה, אז יוצא שהקידוש על הכוס מהו? מדרבנן, וספק דרבנן לכולה. עוד נפקא מינה אחת שלמשל דנו בה מפרשים, לגבי דין של אם אדם יוצא ידי חובה בקידוש, או לא יוצא ידי חובה בקידוש, בתפילה כביכול, מה הדין לגבי האדם שהוא ילד קטן? אנחנו נדון בזה באריכות, אבל ילד קטן ידוע שיש מחלוקת בין רבותינו הראשונים, האם הוא חייב במצוות מדרבנן, או שאבא שלו חייב במצוות. אתם מבינים את השאלה? יש מצוות חינוך. אלי, על מי החינוך חוזר? על הילד או על האבא? אתם מבינים את השאלה? אם הוא בגיל חינוך. לא גיל חינוך, כן, אבל לא גיל מצוות. ילד עכשיו בן 8, 9, 10 אפילו, 11, עוד לא הגיע לגיל 13, קובי, עוד לא הגיע לגיל 13. האם עכשיו שהוא מקיים מצווה, הוא מקיים מצווה מדרבנן? או שהוא לא מקיים כלום, רק האבא מקיים מצווה שהוא מחנך אותו. זה שהוא ישמור את השבת או לא ישמור את השבת, זה דאורייתא או דרבנן, זה ברור שזה דאורייתא. לא, עוד הפעם, הילד לא מחויב מצוות מהתורה. הוא קטן, פטור מן המצוות. לא, מצד חיוב, לא, הוא לא מחויב. אז הוא יכול לחנות את השבת? מה זה יכול? איך? יש מצווה על אביו, יש מצווה על אבא שלו למנוע אותו. המצווה על האבא לחנך את הילד. מובן? המצווה היא חוזרת על האבא. השאלה אם גם נשרח
גם כן מצווה מדרבנן על הילד או לא, זה מחלוקת ראשונים. לפי שיטת התוספות ועוד הרבה מרבותינו הראשונים, הילד עצמו חייב במצוות מדרבנן. לפי שיטת רבנו הרמב"ם עליו השלום, המצווה היא על האבא, והילד הוא רק מסייע לו בקיום המצווה. זה נפקמינות מאוד גדולות בדין הזה, אנחנו נדון בזה יותר באריכות. אבל מה הנפקמינה? הנפקמינה היא כזאת. אם עכשיו יש מציאות, דוגמה שיכולה להיות היום, מה שנקרא בפועל, במציאות של העולם. אבא עכשיו נמצא במילואים. יש את זה היום הרבה, כן, בגלל המצב שהקדוש ברוך הוא ימתיק את הדינים על עם ישראל. בסדר? יש עכשיו מציאות שמה, האמא קצת לא רגילה, אני לא יודעת לקדש זה וכו'. היא רוצה שהבן שלה יקדש לה. ילד בגיל 10. יכול לקדש לה או לא? בוא נסתכל בצורה פשוטה. האישה חייבת בקידוש מהתורה או מדרבנן? מדרבנן. זה הזמן גרמן, לא? מה אתם אומרים? אבל מה אתה אומר? אישה חייבת במצווה מהתורה או מדרבנן? הרי יש לנו כלל לכאורה, נכון? מה הכלל כמו שאתם טוענים? שכל מצווה תעשה שהזמן גרמה, דהיינו שהזמן גורם לי לחיוב המצווה. אישה מהי? פטורה. לכאורה שבת, הזמן גורם או לא הזמן גורם? הזמן גורם. אז לכאורה מה אני אגיד שאישה חייבת מדרבנן? היא חייבת קצת זכור, לא שבור. לא, אז שימו לב, יש פה לימוד מיוחד של חז"ל, כמו שמרן כותב בסעיף ב', שנשים חייבות בקידוש היום מדאורייתא. זה דינא דגמרא. למה? אנחנו ניגע בזה עוד יותר באריכות, אבל הסיבה היא כזאת. כתוב בתורה הקדושה, יש לנו פעם אחת כתוב זכור, פעם אחת כתוב שמור. אז חז"ל לומדים אותנו שכיוון שיש היקש בין הזכור והשמור שנאמרו בדיבור אחד, כל שישנו בשמירה, מה זה שמירה? לא תעשה. ואישה גם כן חייבת בכל הלא תעשה של השבת ובכל הלא תעשה באופן כללי. וכיוון שהיא חייבת בלא תעשה, דהיינו בשמור, היא מתחייבת גם כן בזכור. חלק מהזכור, מה זה? מצוות קידוש. הקידוש זה מה? זה חלק מהסחירה. אז ממילא, כיוון שהיא חייבת בלא תעשה, היא חייבת גם בעשה. אז כיוון שאישה אסור לה לעשות עכשיו מלאכות בשבת, מותר לאישה ללבן, מותר לאישה ללוש, מותר לאישה לברור, מותר לאישה להבעיר, ודאי שלא. בלא תעשה אישה וגבר שווים, חוץ מדבר אחד, אמרתי לכם את זה פעם שעברה. מה הדבר השונה ביניהם? השחטת הזקן, אישה מותר לה להשחית את הזקן, כן? זה הדבר השונה בין גבר לאישה מצד הלווים. אבל שאר הלווים, אישה וגבר, הם שווים. עכשיו מה הנקודה? אומרים רבותינו עליהם השלום, כיוון שהיא חייבת בלא תעשה של שבת, היא מתחייבת גם בעשה של שבת. אז יוצא שהאישה חייבת בקידוש מדאורייתא או מדרבנן? מדאורייתא. הילד שלה, גם אם נלך לפי שיטת התוספות, שהיא חייבת במצוות, שהילד עצמו חייב מדרבנן במצוות, בסדר? גם אם נלך לפי שיטת התוספות, והפוסקים האלה. מעל גיל מצוות. שימו לב, לא, מעל גיל מצוות זה משהו אחר, זה כבר הוא יכול להוציא אותה. אבל לא בבית. מה הבעיה? שהוא יעשה, אין עם זה בעיה, מי רוצה, בכיף, הכל בסדר, אין עם זה בעיה, הוא אחרי מצוות, ברגע שהוא בגיל מצוות, אין עם זה שום בעיה. עכשיו מה? אבל יש בעיה שהילד יעשה בלא אבא. זה עניין אחר, זה עניין אחר, אבל עוד הפעם, פה מדובר בילד גדול. עכשיו, לא דיברתי על ילד גדול, בילד קטן, ילד בן 10. האם הילד יכול עכשיו, אם נגיד שהילד חייב מצוות מדרבנן, האם מישהו שהוא חייב מצוות מדרבנן יכול להוציא ידי חובה את האמא שהיא מדאורייתא? לא, לא עתי דרבנן, לא יכול לבוא דבר שהוא מדרבנן ולהוציא את התורה, אתם מבינים את הרעיון? אלי, אתה איתנו? הילד חייב מדרבנן, אם אני אומר שהוא חייב מדרבנן, אם נגיד שפוסקים כמו התוספות, אנחנו נלמד בעזרת השם שזה, לפי הרב עובדיה זה לא ככה, זה מחלוקת, אבל אם עכשיו, לפי שיטת הפוסקים שאומרים שהילד חייב מצוות מדרבנן, הוא יכול להוציא את האישה או לא? לכאורה הוא לא יכול להוציא את האישה, השאלה אם האישה התפללה, והילד לא התפלל ערבית. אתם מבינים את השאלה? האישה התפללה תפילת ערבית. אם אני אומר שהיא יצאה ידי חובה מדאורייתא בתפילה, אז עכשיו היא חייבת מה? מדרבנן. איפה יצאה ידי חובה? בגלל זה של שבת. היא התפללה עכשיו תפילת ערבית, כמונו, אותו דבר. התפללה תפילת ערבית. איך? באיזה קטע? היא הזכירה שם השבח של השבת? שהקדוש ברוך הוא מקדש את השבת? הזכירה או לא הזכירה? הזכירה, מה הבעיה? אז אם אני אומר שהאישה התפללה, יצאה ידי חובה בתפילה, אז יוצא שהחיוב שלה עכשיו בקידוש של הכוס מהו? מדרבנן. והילד לא התפלל, אז הילד חייב גם כן מדרבנן. לכאורה הילד יכול להוציא את אמא שלו. מובן הרעיון? אותו דבר גם את אביו, בכללי, מצד הרעיון. זה עוד נושא שדנו בו. אז באמת המגן אברהם באמת פוסק להלכה ולמעשה, שאישה יוצאת ידי חובה, שהאדם יוצא ידי חובה בתפילה. למה? כיוון שהוא מזכיר שם, כמו שאמרנו מקודם, את השבח של השבת. כי כמו שקראנו ברמב"ם, מה המצוות עשה מן התורה של קידוש? להזכיר בו מה? דברי שבח וקידוש. הזכרתי שבח בתפילה או לא? הזכרתי או לא הזכרתי שבח? ודאי שהזכרתי שבח. הזכרתי קידוש? הזכרתי קידוש, מקדש השבת. הזכרתי את שניהם. אז אם הזכרתי אותו וגידלתי אותו והכל, יצאתי ידי חובה מהתורה. כשאני בא עכשיו ומקדש,
על הכוס, זה מדי רבנן. מובן מה מגן אברהם טוען. לכן המגן אברהם טוען לגבי למשל קטן וכולי שהוא יכול להוציא. אני לא נכנס עכשיו בדווקא לדין של הקטן, כי ניגע בזה בשיעור הבא, אבל אם נספיק. בשיעור הזה אולי ניגע, אבל לא נראה לי זה יהיה בפעם הבאה. עכשיו שימו לב לדבר כזה. המשנה ברורה, בביאור הלכה ובמשנה ברורה, מעיר עליו כמה הערות על המגן אברהם הזה. הערה ראשונה, הוא קודם כל אומר, יש בזה מחלוקת בין הראשונים. יש ראשונים שטוענים שכיוון שיש לנו קידוש במקום סעודה, אז ממילא קידוש במקום סעודה זה חובה גמורה מחלק מהקידוש. וכיוון שאני בתפילה לא סועד, אני לא יכול לצאת ידי חובת הקידוש. אתם מבינים? ומעבר לזה, יש גם ראשונים שטוענים שכיוון שתקנו לנו חכמים את הקידוש על הכוס, זה חלק מהתקנה חלק ממצוות התורה. זאת אומרת, כל זמן שלא תקיים את זה על הכוס, אתה לא יוצא ידי חובה מדאורייתא. מובן, עכשיו, לפי אותם שיטות, אני יצאתי ידי חובה בתפילה או לא יצאתי ידי חובה בתפילה? לא יצאתי ידי חובה בתפילה. אז זה כבר הערה ראשונה של המשנה ברורה. הערה שנייה של המשנה ברורה מהיר, הרי ידוע, השולחן ערוך כותב בסימן סמך, שיש לנו סוגיה גדולה מאוד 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 בהלכה. האם מצוות צריכות כוונה או מצוות לא צריכות כוונה? מה אתם אומרים? אני עכשיו תקעתי בשופר, בסדר? לקחתי שופר, תקעתי תקיעות בראש השנה. או מישהו אחר שמע את התקיעות בראש השנה. האם אני חייב לכוון לצאת ידי חובה, או עצם זה ששמעתי את המצווה כדת וכדין, יצאתי ידי חובה? אתם מבינים את השאלה? מחלוקת ראשונים. האם מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה? להלכה ולמעשה, השולחן ערוך פוסק שמצוות צריכות כוונה. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה, כשאדם מתפלל תפילת ערבית, הוא מתכוון לצאת לחובת קידוש? לא. יש מישהו כזה שאתם מכירים, שהוא מתפלל ואומר, עכשיו אני יוצא קידוש? לא. אז שואל המשנה ברורה, בביאור הלכה, אומר, אני לא מבין אותך, מגן אברהם, איך זה מסתדר? בסדר, נכון, הזכרתי שבח, הזכרתי קידוש, הכל טוב ויפה, אבל לא התכוונתי לקדש. וכיוון שלא התכוונתי לקדש, איך אני אצא ידי חובה? מובן הטענה? מה אתם אומרים כנגד? לא, שאלה למה, מה, היגיון, מה הסברה? לא, תעזוב אם אדם כן כיוון, סתם אדם מכוון או לא מכוון? אז אני יכול לכתוב את זה בצורה ברורה, אדם שהתפלל תפילת ערבית יצא ידי חובת קידוש? לא, לכאורה, לפי הטענה של המשנה ברורה. אתה לא יכול לכתוב את זה בצורה ברורה כזאת. מובן השאלה הראשונה? השנייה, מחילה? לא, בסדר, ברור, זה מה שאבל הוא רוצה להגיד, שאתה, המשנה ברורה, מגן אברהם רוצה לטעון שאדם שהתפלל יוצא ידי חובה, אומר איך, אבל לא כיוונתי. ומצוות צריכות כוונה. בסדר? טענה נוספת שהוא טוען, יש גמרא, שהגמרא אומרת שיש חיוב להזכיר בקידוש יציאת מצרים. שימו לב, בקידוש עצמו מה אנחנו מזכירים? זה יציאת מצרים, נכון? זה הניגון, מה שנקרא מקובל בכל בית ישראל. בתפילה אנחנו מזכירים זה יציאת מצרים? לא. בקריאת שמע, למה לא? איפה? לא, בתפילה עצמה. קריאת שמע לא קשורה לשבת בדווקא. לשבת בדווקא? קריאת שמע אתה עושה כל יום, חלק מהערבית. עיקר התפילה של השבת עצמה זה התפילת עמידה. קריאת שמע באופן כללי, אתה עושה תמיד. אתה מתחיל לטעון טענה, חשבתי שאתה טוען טענה אחרת, אבל בסדר. לא, אבל זה הנקודה, אני אומר עוד הפעם. חלק מהתקנה, הגמרא אומרת שחלק מהתקנה שחכמים תקנו זה להזכיר יציאת מצרים בקידוש. ככה מובא בגמרא בפסחים בק"ז. אמר רבא בר יעקב, וצריך להזכיר יציאת מצרים בקידוש היום. כתיבך זכור את יום השבת לקודשו, וכתיבתם למען תזכור את יום צאתך ממצרים. זאת אומרת, יש לי חיוב, יש לי צורך, יש לי בהלכה, חיוב להזכיר יציאת מצרים בקידוש. ממילא יכיר, בקידוש אני מזכיר יציאת מצרים, כן או לא? מזכיר. בתפילה אני מזכיר יציאת מצרים? לא מזכיר. אז אומר המשנה ברורה, איך אתה תסתדר עם זה מגן אברהם? מובן הטענות שלו, 3 טענות. טענה ראשונה מה הייתה? יש מחלוקת בדבר הזה, אתה לא עושה קידוש במקום סעודה. יש דעות בראשונים שאומרים שאתה לא יוצא ידי חובה בלי סעודה ממש, ואתה לא יוצא ידי חובה בקידוש בתפילה לבד. זה לא יעזור, זה טענה אחת. טוב, זה אני יכול להגיד, בסדר, אני הולך כמו הרמב"ם. כנגד הטענה הזאת זה לא דבר שקשה כל כך להתמודד, כן? הטענה השנייה שהייתה נגדו, זה היה מצוות צריכות כוונה, וכיוון שלא כיוונתי, סתם אדם לא מכוון. לכאורה לא יצאתי. טענה שלישית, מה אם להזכיר יציאת מצרים? בסדר? 3. בסדר, אז
יש שמיישבים את דברי המשנה ברורה. המשנה ברורה עצמו גם כן מיישב חלק מהדברים, אבל הכף החיים עליו השלום, מביא בשם מחצית השקל בסעיף קטן ט', הוא מביא טענה כזאת. לגבי הטענה של מצוות צריכות כוונה, קודם כל לגבי הטענה הראשונה הוא אומר בסדר, נכון, יש לי ראשונים כאלה, אבל רוב הראשונים, מי שיפתח אותם, יראה שיוצאים ידי חובה בלבד, בלי הקידוש של הכוס. דהיינו, הקידוש של הכוס הוא מדי רבנן, לא מדאורייתא. לדעת רוב הראשונים, אז מילא אם דעת רוב הראשונים זה כך. נכון, יש ראשונים אחרת, אבל אני סומך על רוב הראשונים, אז אני יכול להגיד שיצאתי ידי חובה. מה הטענה השנייה הייתה כנגד? מה תגיד לי, יש מצוות צריכות כוונה? אז הכף החיים מביא בשם מחצית השקל, שכיוון שבפועל, כשהוא התפלל תפילת ערבית, הוא התכוון לצאת ידי חובת התפילה. וחלק מהתפילה עצמה היא להזכיר שבח וקידוש. לא חייבו אותי חכמים דווקא עשיית קידוש. אלא מה לעשות? להזכיר בכניסתו דברי שבח וקידוש. הזכרתי דברי שבח וקידוש או לא? הזכרתי. כתוב שמה שזכור את יום השבת לקודשו צריך לעשות עשייה של קידוש, של לקדש את זה בעשייה בדווקא? לא כתוב צריך לעשות עשייה בדווקא. עצם זה שאמרתי את הדברים בפה. אומר המחצית השקל, אני לא צריך איזה כוונה מיוחדת כדי לצאת ידי חובה. אתם מבינים? כי עצם זה שהזכרתי במכוון דברי שבח ודברי קדושה בתפילה, יצאתי ידי חובה. הטענה מובנת? מה לא מובן? הוא עדיין לא, הוא לא כיוון לצאת ידי חובה, זה כמו כל מצווה שאני עושה אותו בפועל, אני עושה אפילו דבר מעשה בפועל. כן, אבל אני התכוונתי לשבח את השבת ואני התכוונתי לקדש אותו, זה חלק מהתפילה. אני התכוונתי לצאת ידי חובת התפילה. כן, אבל לא כתוב... אם הייתי מתכוון לשבת השבת, הייתי עושה קידוש. לא, אבל עוד הפעם, שים לב. לא כתוב שצריך לעשות קידוש, צריך לקדש אותו בדברים. קידשתי אותו בדברים, אמרתי דברי שבח, אמרתי דברי קודש, נכון? אמרתי או לא אמרתי? אמרתי. והתכוונתי להגיד אותם, התכוונתי, נכון? לא התכוונתי לעשיית קידוש. העשיית קידוש, דהיינו לקחת כוס ולעשות קידוש, זה מדרבנן. מובן? אז את הדרבנן לא קיימתי, את הדאורייתא כן קיימתי, כי כן הזכרתי בכניסתו דברי שבח וקידוש. מה הבעיה בדבר הזה? מובן מה הטענה של טוענים כנגד? הדיבור גופה זה גם מצווה. אם דיבור גופה זה גם מצווה, אז דיברתי. דיבור כל שאר מצווה שאני צריך לכוון. אין בעיה, כיוונתי לשבח את השבת ולקדש אותה. בסדר, לא כיוונתי על עשיית קידוש. בטח שכן. אז למה אתה אומר את זה? זה סתם גורס את הסידור. יפה מאוד, אז אני עושה תקנת חכמים שבתפילת עמידה צריך לשבח ולקדש את השבת. אני עושה את זה, רק אני לא עושה פעולת קידוש, דהיינו עשייה, עם כוס. זה שתי דברים נפרדים. זה דבר פיזי, זה מחשבה. נכון, לא, דיברתי, זה לא מחשבה, דיברתי. אז כיוונתי לדיבור שאני מדבר. בסדר. אם אתה שומע קידוש. זה היינו, אם אני מכוון לצאת ידי חובה, אז יש לי דין של שומע כעונה, זה כבר דין אחר. זה כלל כללי, בכל מצווה אלי. ברגע שעכשיו אני מכוון להוציא אותך ידי חובה, ואתה מכוון לצאת, כאילו אם ענית עכשיו אמן, זה כאילו אתה עצמך אמרת את הקידוש. זה אותו דבר, אין הבדל. מה הייתה הטענה האחרונה? הטענה האחרונה הייתה לגבי יציאת מצרים. אז יש על זה שתי תירוצים. תירוץ אחד שהוא קצת יותר דחוק. הרי ידוע שאנחנו צריכים להסמיך את התפילה, כן, לתפילת העמידה, אנחנו צריכים להסמיך אותה לקריאת שמע. עכשיו, חלק מקריאת שמע, מה אנחנו אומרים? כמו שהזכיר מקודם קובי, שם אנחנו כן מזכירים יציאת מצרים. אז כיוון שאנחנו מסמיכים את זה לזה, אני מחשיב את זה כאילו זה דבר אחד. זה תירוץ אחד שהוא קצת יותר דחוק. תירוץ שני, כל מה שהגמרא שם אמרה בגמרא בפסחים, שצריך להזכיר יציאת מצרים בלילות, זה רק אסמכתא מדרבנן, זה לא מדאורייתא. זה מדרבנן, זה תקנת חכמים שצריך להזכיר יציאת מצרים בקידוש. אבל מהתורה לא מצינו שצריך להזכיר יציאת מצרים בקידוש. מספיק להזכיר מה? שבח וקידוש. לכן מרן הרב עובדיה כותב, בהליכות עולם נפקא מינה מעניינת. יש אדם עכשיו נמצא בחול. בסדר? נמצא בחוץ לארץ, נמצא במקום שאין עכשיו אפשרות להשיג יין, לא יודע באיזה מדבר, לא יודע מה עכשיו, הלך לעשות שם במדבר הסהרה שם טיול, אני יודע, והוא תכנן לצאת לפני, לא הספיק וזה, נתקע, נשאר שם בשבת. אין לו יין וגם אין לו פת. מה יעשה עם הקידוש? קידוש של החול. איך? אז אומר מרן הרב עובדיה שמה יעשה? יכוון בתפילה על קידוש, יכוון בתפילה על הקידוש, ויוסיף שם גם כן שאומרים זכר למעשה בראשית ויציאת מצרים. הבנת מה אומר? שאתה מתפעל בתפילה של העמידה, שאתה אומר שם זכר למעשה בראשית, תגיד זכר למעשה בראשית ויציאת מצרים. ואז תכוון לצאת לחובת קידוש מדאורייתא על כל פנים. אתם מבינים מה הרב עובדיה טוען? לא משנה, הוא תוסיף את זה בתפילה, מה הבעיה? ואז יצאת ידי חובת כל הבעיות. הבעיה היחידה שיש לי קידוש במקום סעודה, בסדר, אין לי סעד עכשיו.
ואני אסמוך על הקידוש שעשיתי בתפילה, כי אין לי אפשרות לקיים את הדרבנן. או עוד מקרה אחר, אומר מרן הרב עובדיה, אם אדם מסופק, קידש או לא קידש, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה בקידוש, אומר מרן הרב עובדיה, יגיד את כל הנוסח של ויחולו השמיים, את השמיים ואת הארץ, את הפסוקים שקשורים לקדושת השבת, ולאחר מכן מה יעשה? בלי שם ומלכות, בלי ברכה, ובזה יצא ידי חובת קידוש מדאורייתא. יזכיר את הזכר למעשה, את זכר יציאת מצרים, ככה יצא ידי חובת כל הבעיות. אז מה יוצא לנו למסקנה בקיצור להלכה ולמעשה? להלכה ולמעשה יוצא כך. אדם שהתפלל תפילת ערבית בשבת, אני אומר את זה בקצרה, יש מחלוקת בין רבותינו הפוסקים, האם הוא יוצא ידי חובת קידוש מהתורה או לא. להלכה ודאי שאדם לא יכול לסמוך על זה, בסדר? אבל בדיעבד, במקרה שיש לו צורך להיסמך על הפסק הזה, יש לו על מה לסמוך. בסדר? יש לו על מה לסמוך שהוא כן יצא ידי חובת קידוש בתפילה. בסדר? מובן? אני עובר לפרט הבא. אפשר רק לחזור כן. משהו שדיברת עליו עם הילד ועם האישה. כן. אם האישה לא תיסעד באותו מקום, בעלה אמור לאסוף אותה, היא והילד בבית, הוא רוצה לתרום משהו. מה זה לאסוף אותה? מה הכוונה? הולכים, מוזמנים בשבת חתן. כן. היא לא תוכל באותו מקום. נו. מה עדיף, שהילד יעשה את הקידוש במקרה הזה, או שהיא... לא הבנתי אבל את הציור, היא הולכת לאכול שמה? כן. שתעשה שם קידוש, מה הבעיה? היא צריכה לעשות, אתה עושה קידוש במקום שתיסע. אז היא תעשה קידוש שם? מה הבעיה? אבל היא רוצה לטעום משהו. אז תעשה קידוש. תאכל רביעית, שתשתה רביעית נוספת. היא רוצה משהו בקטנה. אין, זה בעיה. צריך קידוש במקום סעודה. אז אני שואל, זה עוד סוגיה, זה לא קשור לזה עכשיו. היא מעדיף שהילד יקדש? מה זה יעזור שהילד יקדש? היא לא יוצאת ידי חובה. היא לא יוצאת ידי חובה? היא לא סעדה. אני סעדתי, אבל מה איתה? אתה מבין מה אני אומר? היא צריכה לסעוד. אז מה שכן, אנחנו ניגע בזה, אבל השאלה היא האם היא יכולה לצאת ידי חובה על ידי שתשתה רביעית? אז אם זה רביעית נוספת מעבר לרביעית ששותים בכוס עצמה, זה מחלוקת בין האחרונים. בלילה גם הרב עובדיה כותב להחמיר לכתחילה לשתות רביעית נפרדת. אז או שתאכל כזית מזונות, או שתשתה רביעית, ואז היא יצאה ידי חובת קידוש במקום סעודה, ואז שהיא ילך לשם, תעשה מוציא ונטילה וכל הדברים. אבל בלי זה, זה לא יעזור לו. מה אתה אומר, שמעון? בקידוש של שבת. כן. חייב, אבל הבית רק מוציא בני ביתו, או שאם בא לאורח, הוא יכול לכבד אותו להגיד בשביל תעשה קידוש. אפשר, למה לא? בא עכשיו רב, מתארח אצל אדם. לא חייב, אז עכשיו בא אליך רב... אני אומר, סתם, באופן כללי, בא אליך אורח חשוב, אבא של האדם מגיע אליו, הרב שלו, איזה אח שלו הגדול, לא יודע, נגיד, הוא עכשיו מכבד אותו הרבה, יכול להיות אותו לקדש, אין עם זה בעיה. אין עם זה בעיה. לא עדיף שלכתחילה שהרב... לא, אני אגיד לך מה, מצד מנהג, אני אומר, מצד מנהג, מצד נכון לחינוך של הבית, בדרך כלל שהבעל הבית מקדש. יש דין אחר, בפציעת הפת, ששם בעל הבית בוצע. זה כבר דין אחר. לא, שם זה מסיבה אחרת, אני אגיד לכם למה. למה בעל הבית, בדיוק, מצד העין טובה, כי ברגע שזה אוכל לא שלי, אז אני אתן להם קצת לחם. ברגע שזה בעל הבית, הוא יכול לתת ברבע. לכן כתוב שבעל הבית בוצע ואורח מברך. את הברכה האורח עושה, אבל את הפציעת הפת עושה את זה הבעל הבית. אבל פה זה קידוש, זה כבר עניין אחר. מה אתה אומר, רבן? השאלה למה? השאלה למה הוא אומר את זה? סתם כי הוא פחות יודע... למה לא? אפשר. אפשר, זה לא קשור לשלוחו של אדם כמותו. זה בדין, הוא שומע כעונה, יוצא. ודאי שלכתחילה צריך לקדש, אבל סתם באופן כללי, אם הילד עכשיו גדול, הוא נגיד עכשיו, לא יודע מה, הילד יודע יותר את ההלכות, יודע יותר את הדברים, יודע לכוון, יודע מה שצריך. אז בסדר, אפשר, זה לא... ודאי שלכתחילה ראש הבית מברך, זה לא שאלה. בסדר? זה לא ילד קטן, זה ילד גדול, זה כבר אדם מבוגר. אין עם זה בעיה. יש הרבה מקרים, נגיד, שאבא מבוגר, חלש. קשה לו קצת לבטאות כמו שצריך את המילים. ואז האנשים בקושי שומעים, וכאלה. אז באופן כזה, ודאי שהילד יכול לקדש במקומו. בסדר, עד לפה מובן, יש עוד שאלות או שתמשיך? יש רק שאלה, אני לא יודע אם כל כך קשורה, אבל היא תמיד מפריעה לי. קשורה לקידוש? קידוש. כן. כמו שאנחנו עושים, אנחנו בדרך כלל מתעכבים בבית כנסת, או דווקא נשארים לכיבוד. האישה... בליל שבת או בבוקר אתה מדבר עכשיו? שבת בבוקר. בשעה רבה. האישה נשארת בבית, לא התפללה. היא בחרה באחד משלושת התפילות, התפללה למקום. כן. היא יכולה לטעום משהו? אז עוד הפעם. בלי קידוש? אז אני אסביר. ברמת העיקרון... היא לא אוכלת על אדם.
היא לא אוכלת על ה... אז אני אסביר. במקרה כזה, לכתחילה צריך להורות לה שתעשה קידוש, ואחרי זה תאכל. כי כיוון שהיא לא מתפללת תפילת שחרית, אז יוצא שהיא לא עתידה גם להתפלל תפילת שחרית, אז היא לכאורה התחייבה בקידוש. אז היא אוכלת בקידוש. יש בזה דיון גדול באחרונים, אנחנו גם ניגע בזה בעזרת השם שנגיע לקידוש הרבה, אבל ברמת העיקרון, לפי דעת הרבה מן הפוסקים, כיוון שהיא לא מתפללת שחרית והיא לא רגילה לה, אז יש לה דין על דין הדאורייתא. דין דאורייתא היא צריכה מה שנקרא לקדש מיד בבוקר. אצל גבר זה שונה, כי בגלל שהוא מחויב בתפילה, אז לפני הקידוש מותר לו לשתות, מותר לו לטעום, כי הוא עוד לא התחייב בקידוש, כי אסור לקדש ולסעוד לפני התפילה. אז רק אחרי שהוא מסיים את התפילה הוא מתחייב בקידוש. יש מחלוקת אם הוא מתחייב אחרי שחרית או הוא מתחייב אחרי מוסף. אתם מבינים? אבל ברמת העיקרון הוא מתחייב לאחרי התפילה, ואז אחרי התפילה הוא צריך לקדש, אבל אצל אישה זה דין טיפה שונה. במקרה צורך, דברים כאלה שהיא לא יודעת לקדש לבד, וזה יש צדדים לפלפל להתיר לה. יש את הרעב"ד, לצרף כמה שיטות וכו', אבל סתם באופן כללי, במה שנקרא באופן שטחי, סתם ככה באופן כללי, אישה בבוקר צריכה, אם היא מתפללת שחית, אז אין בעיה. אם היא מתפללת שחית קבוע, יכולה לטעום לפני כן וכו', אם לא, שתעשה קידוש ותאכל, מה בעיה? זה לא אמור להיות בעיה. מותר רק לשתות, לא? לנו כגברים? מצד תפילה כבר, זה לא קשור עכשיו לנו. מצד תפילה, אסור לי לאכול לפני התפילה. זה כל יום, לא רק בשבת. מובן? משל אבל לדוגמה, אדם שהתפלל תפילת שחרית. התפללתי תפילת שחרית כבר, ועוד לא התפללתי מוסף. מותר לי לטעום בין לבין? מה אתם אומרים? בלי קידוש. בלי קידוש. נפקא מינה לסוכריות שמחלקים. מותר לי או לא? תראה הרבה מבוגרים שככה, לפני קריאת התורה, נו. אז תראו, קודם כל, לכתחילה, כמובן וכמובן שזה לא ראוי. אבל מצד, אם יש להם על מה לסמוך או לא, התשובה של הגאון הרב עובדיה יוסף, והרב יצחק גם מביא את זה, הפוסקים מביאים את זה, שיש כאן ספק ספקה, ולכן מעיקר הדין זה מותר. למה? אני אסביר. יש שתי מחלוקות. קודם כל, אנחנו נלמד בעזרת השם בסעיף ד', פה בסימן רש"ן א' בסעיף ד', אנחנו מקדימים את המאוחר, אבל כי שאלתם אני עונה. שנייה אחת, לא, אפילו לאכול אני מדבר עכשיו. רוצה לטעום, לא עכשיו לעשות סעודה, לטעום. לא, אני מה משהו קטן, בא לו לאכול עכשיו, לא יודע, מה משהו קטן כזה, זה נשנוש, איזה שוקולד, סוכריה, סתם ברעיון. אז אני אסביר דבר כזה, הרי לפני הקידוש, ברגע שנכנסת השבת, השולחן ערוך כותב שאסור לטעום כלום. בלילה. עכשיו הגיע הליל שבת, לפני שעשיתי קידוש, אסור לי לאכול. בסדר? גם לא לשתות. אסור לאכול, לשתות כלום. מים מחלוקת רמב"ם וראשונים, להלכה גם מים אסור. זה לא כמו הבדלה. בסדר? אנחנו ניגע בזה, נלמד את זה בעזרת השם בצורה מסודרת. רק מה? השאלה היא כזאת, האם בבוקר, כשאדם קם בבוקר, כן? יש לו גם קידוש אחרי התפילה. איזה קידוש? קידוש הרבה, נכון? קידוש שאנחנו עושים. האם גם שמה יש את האיסור לאכול לפני התפילה, או רק בלילה? לא מצד התפילה, אלא מצד הקידוש שאני שואל עכשיו. סיימתי עכשיו תפילה. סיימתי, התפללתי שחרית, התפללתי מוסף, התפללתי הכל. יש לי איסור לאכול לפני הקידוש? איסור ממש? כן או לא? מחלוקת ראשונים. בסדר? אין מה לעשות. זה מה שאומרים בדרך כלל המלצה לחתנים, שהוא הולך לשידוך, אם ישאלו אותו, יגיד מחלוקת. ככה תמיד הוא יישאר חכם. כן? אבל יש מחלוקת. לפי שרק הבעיה שאם ישאל אותו מה המחלוקת, הוא יסתבך. אבל לא משנה. אז הרמב"ם עליו השלום כותב שכשם שיש איסור לאכול לפני הקידוש של הלילה, יש איסור לאכול לפני הקידוש של היום. הרעב"ד שם כותב, לא, מחילה. כל האיסור זה דווקא בלילה. כיוון שהחיוב הוא דאורייתא לקדש את השבת בכניסתו. אבל כיוון שכבר קידשתי את השבת בכניסתו, מה שחכמים תקנו לי זה מדרבנן, רק כדי לעשות הזכר, ממילא אין איסור לאכול לפני הקידוש של הבוקר, כך טוען הרעב"ד. מחלוקת ראשונים, להלכה אנחנו אוסרים. אבל זה טענה אחת קודם כל, שיש לנו שמה? שיטת הרעב"ד. לפי שיטת הרעב"ד ועוד ראשונים, מותר לאכול לפני הקידוש של הבוקר. בסדר? עכשיו שימו לב דבר אחר. מתי מתחייבים בקידוש בבוקר? אחרי תפילת שחרית או אחרי תפילת מוסף? אתם מבינים את השאלה? מתי מתחייבים בקידוש של בוקר? בדיוק. יש ראשונים שטוענים שהתחייבו את הקידוש בבוקר או אחרי תפילת שחרית. ויש אומרים אחרי תפילת מוסף. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. סיימתי תפילת שחרית, יש לי את הבעיה שלא תאכלו על אדם? לא. אין לי בעיה, התפללתי. הרי מה כתוב? לא תאכלו על אדם, שאל תאכל לפני שאתה מתפלל על דמך, נכון? התפללתי, סיימתי שחרית.
אז מצד בעיה של לאכול לפני תפילה, הזזתי את זה. מה תגיד לי, יש לי תפילת מוסף? מותר לי לפני תפילת מוסף לאכול אכילת ארעי? מותר לי לאכול אכילת ארעי ביום רגיל, נגיד, סתם אם זה היה עכשיו חול המועד. או אם זה היה עכשיו ראש חודש. או יש תפילת מנחה, אני רוצה לאכול לפני תפילת מנחה או ערבית, אכילת ארעי, מותר או אסור? מותר. זה דין מיוחד של שחית. שחית יש את הדין מיוחד שאסור לאכול לפני תפילה. בסדר, אבל האיסור אכילה שם הוא מצד לא תאכלו על אדם. איסור אכילה לפני מנחה, איסור אכילה לפני מוסף, איסור אכילה לפני ערבית, זה מצד לא תאכלו על אדם? לא, זה מצד שלא תימשך בסעודה, נכון? אז אם אני אוכל אכילת ארעי, יש לי את הבעיה? אין לי פה בעיה. אז יפה מאוד. אם אני יוצא לנקודת הנחה שהחיוב של הקידוש הוא רק אחרי מוסף, ולא אחרי תפילת שחרית, אז נמצא שבין שחרית למוסף, מותר לי לאכול או לא? אכילת ארעי, מותר לי לאכול. אז אומר מרן הרב עובדיה, יש לי פה שתי ספקות. שמא הלכה כרעב"ד שמותר באופן כללי. וגם תרצה להגיד שהלכה כרמב"ם, שמא הלכה כראשונים שאני מתחייב בקידוש רק אחרי מוסף. לכן בין שחרית למוסף. אומר הרב עובדיה, מקרא דין זה מותר. זה לימוד זכות על הרבה זקנים שאתם רואים ואוכלים סוכריות, כן? אבל ודאי שלכתחילה אם אדם שואל אותי, מה לעשות? לאכול בין לבין או לא? מה אני אגיד לו? לא. אם יש לך צורך, אדם עכשיו קורא בתורה, חזן, בסדר? הוא אומר לך, תשמע, אני רוצה לגמוע ביצה עכשיו, שיהיה לי ככה קל בגרון לקרוא בתורה. ואין לו עכשיו כוח לעשות קידוש, לאכול כזית, זה לא הזמן עכשיו. אני יכול להתיר לו מצד ההלכה מקרא דין? כן. אתם מבינים? ואם נגיד עכשיו, התפללת בחב"ד, התפלל מאוחר, עזוב את אני של 9, מאוחר יותר. יש פה גם 9:30. כן. מאוחר יותר, ובעצם שחרית הגיעה לפני חצות יום. בתפילה. אתה מחויב כבר לעשות קידוש ולאכול? זו עוד שאלה כללית. מה אתה מתכוון לאכול? בעצם קידוש. יש לך פה שתי נושאים. יש לך נושא אחד מצד צום, אם שתית לפני או לא שתית לפני. אם נגיד שתית בבוקר תה, סתם נגיד, אני אומר, אם שתית נגיד תה או קפה או כל דבר כזה בבוקר, אז מצד צום בשבת אין לך, כי שתית. אתה שואל עכשיו שאלה אחרת, האם אני חייב לעשות קידוש של שבת לפני חצות ולאכול לפני חצות, כן או לא? לא. מה אתם אומרים? אני יכול לכתחילה לעכב את התפילה, את הקידוש? לא, זה הרי הזמן של הסעודות הם כאלה, יש לנו סעודת לילה זה בלילה, סעודת בוקר זה מתחלק לחצי, נכון? מהבוקר כביכול אחרי תפילת שחרית עד חצות, ואז מזמן מנחה זה כבר זמן של סעודה שלישית נקרא. השאלה אם אני יכול לכתחילה לעכב את זה או לא. אז קודם יש בח למשל, רבנו הרבי יואל סירקיס עליו השלום, שהוא טוען שיש בזה בעיה. אבל הלכה המשנה ברורה כותב שמעיקר הדין אם יש לי סיבה וצורך, אני יכול לעכב את זה אחרי חצות יום. אם בני הבית לא קמים, מעיקר הדין, אני יכול לסמוך על המשנה ברורה ועוד פוסקים שאומרים שאני יכול לדחות את זה אחרי חצות. ואם בני הבית לא שתו, עדיין. זה כבר בעיה אחרת של עוד דבר, בגלל זה אמרתי, שים לב שמעון, כל אדם שמגיע לפניו שאלה, אפילו בביתו, הוא צריך לשים מחשבה מה קשור לנושא הזה. מובן? עכשיו פה במקרה הזה יש לי שתי נושאים, נושא אחד צום, נושא שני לעשות קידוש לפני, בזמנה. אתה מבין מה אני אומר? אז לכתחילה עושים קידוש לפני חצות יום, אבל אם יש לי סיבה לעכב את זה, אז יש מחלוקת בין האחרונים בזה, להלכה דעת המשנה ברורה, שאני יכול לעכב אם יש לי סיבה לאחר מכן. עכשיו יש לי פה סיבה, אני באמצע תפילה, מה אני אעשה? אתה מבין? אז אני יכול להתעכב עם זה, אין לי ברירה. אבל במקרה שאין לי מציאות כזאת, זה עניין אחר. והגיע כבר הזמן, אז שאלו עוד שאלה ושבוע הבא נמשיך עוד בעזרת השם. מה אתם אומרים? רק התחלנו, זה היה רק ככה סעיף, חצי סעיף אפילו. עוד לא התחלנו אפילו את הסעיף, זה רק הקדמה של הסעיף. אבל לא משנה. איך? זה עוד דינים עכשיו, אתה רוצה להגיד. או שמה, יין יבש או יין כאילו? זה ודאי שיין יבש, נסביר באריכות את הדין של זה, זה כבר דינים בפני עצמם. דיני יין של קידוש, סוגיה בפני עצמה. איך? לא, לפני התפילה אתה לא צריך קדש. שותה קפה, הכל בסדר. איך? לא, לא בעיה, פשוט לכתחילה אנחנו עושים על יין אדום כי יש מחלוקת בין הרמב"ן לבין הראשונים, אפשר לצאת ידי חובה ביין לבן. לפי דעת הרמב"ן, רבי משה בר נחמני, לא יוצאים ידי חובה ביין לבן. אבל ההלכה, השולחן ערוך כותב בסימן רע"ב בסעיף ט', אם זכור לי טוב, כותב שלהלכה אפשר לקדש על יין לבן. אבל למשל אנחנו במנהג בקהילה, בימי ראש השנה נגיד, ומראש השנה עד זמן של שמחת תורה, אנחנו עושים קידוש על יין לבן. מחמת שיש עניין כאילו לבן, כאילו מצד הסימן המילתא.
אתם מבינים? אבל הזמן שמקפידים לכולה על האדום זה בפסח. פסח לכולה על צריך דווקא אדום, זכר לדם וכולי, צריך לעשות דווקא אדום. אבל סתם באופן כללי, להלכה אני אומר סתם באופן כללי, אם אדם רוצה לקדש על יין לבן, מקרא דין מותר לו. יש דיון בהלכה, אם מותר לקחת יין לבן ולשים עליו טיפה יין אדום כדי לצבוע אותו, כדי לצאת לחובת הרמב"ן, חוק הרב עובדיה והרב משה לוי. אם יש לי פה דין של צובע במשכין או לא, כי זה לתקן. בסדר, נו, ניכנס לכם עכשיו לסוגיות אחרות, זה לא נסתיים. אז טוב, למסקנה מה שיצא לנו להיום, לא למדנו הרבה. מה שנפקא מינה אלינו, מה שנגענו בסעיף עצמו, היה לנו שיש מצוות עשה מן התורה לקדש. חכמים תקנו לקדש על הכוס, אמרנו שבזה דעות בראשונים שטוענים גם אחרת, שגם על הכוס כבר זה הופך להיות דאורייתא, אבל להלכה ולמעשה קידוש על הכוס הוא מדרבנן, קידוש בכללי הוא מדאורייתא. אמרנו שהסיבה לכך, כמו שהבאנו בשם החינוך, כדי לעורר את הסחירה של 6 ימי בראשית, שהקדוש ברוך הוא הבדיל את היום הזה משאר הימים, ולכן צריך לקדוש אותו בכניסתו וביציאתו. הוספנו גם כן לאחר מכן את הדיון בפוסקים, אם אדם יוצא ידי חובת קידוש בתפילה או לא. אמרנו שדת המגן אברהם שיוצאים ידי חובת קידוש בתפילה, כיוון שנזכרתי שם שבח וקידוש. אמרנו שהמשנה ברורה מעיר עליו 3 הערות והאחרונים מיישבים את זה, ולכן להלכה אם יש לאדם צורך בדבר הוא יכול לסמוך על זה. זה בעיקרון מה שנגענו בעיקר בסעיף. הסתעף עוד שאלות, בעזרת השם שבוע הבא נמשיך. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות